כדרכנו אנחנו פותחים את השבוע בעיסוק בעניינים שבין אדם לחברו. והפעם, לרגל המבול הגדול שעבר עלינו, ברוך השם, ישמי ברכה, נעסוק בשאלה הבאה. נוסעת מכונית ביום גשם אז, והופ, היא מתיזה תוך כדי נסיעתה, מים לא כל כך נקיים, על הולכי רגל שמהלכים על המדרכה, ונגרם נזק לבגדיהם. צריך לשלם, לא צריך לשלם. ובכן הדין הוא כך. התוספות מבאר במסכת בבא קמא, שאם אדם הולך ברחוב ברשות הרבים, והוא בועט באבן וחוזקה, והאבן מזיקה, הוא חייב לשלם. למרות שכלל נקוט בידינו שבני אדם אינם מתבוננים בדרכים, אז לכאורה הוא צריך להיות פטור. אבל, כותב התוספות, מכיוון שכדי לבעוט באבן, כדי שהאבן תזיק, צריך להפעיל כוח גדול. זה סתם אדם לא מפעיל. ולכן, אם יפעיל כוח כזה, אז לא פותרים אותו למרות שזה נעשה דרך הילוכו. אם כך, אם עכשיו אנחנו עוברים למכונית, מכונית יכולה לגרום את הנזק הזה, בין אם מדבר באבן, בין אם מדבר במים, היא יכולה לעשות זאת בלו שום מאמץ. ואם כך, לכאורה, הנהג פטור. יתרה מזאת, הנה אנחנו מוצאים, כך מביא בספר משפטי התורה, שמי שרץ בערב שבת, והתירו לו לכתחילה לעשות כך, גם אם הוא הזיק, הוא פטור. מי שנזק צריך להישמר, וממילא אומר, אם התירו לנהג לנסוע, ואנחנו אפילו במהירות מותרת, ייתכן שיגרם נזק, אז מה? אז הוא פטור מלשלם על הנזק שנגרם. אבל צריך לדעת, זה דווקא אם הוא נסע ובום, פתאום באה איזה שלולית והוא לא הספיק לעצור. אבל אם מדובר סתם בנהג שנוסע כך, והוא יכול בקלות לעקוף את השלולית, והוא ראה את הולכי הרגל, ולא עקף בכל זאת, אז כיוון שהוא נסע במהירות בתוך השלולית, הוא גרם לנזק, במקרה כזה יהיה חייב הנהג, כיוון שיכול היה למנוע את הנזק. ולכן, מסכם בעל משפטי התורה, במקרה שהמכונית התיזה מים משעת הנסיעה, אם הנהג ראה את הולכי הרגל, והיה יכול בקלות להאט ולא להתיז מים, אז מה אתה נוסע כך? ולא היה גורם תאונה כמובן. אם הוא לא עשה זאת, הוא חייב לשלם על הנזקים. אבל אם חסר אחד מהתנאים הללו, זאת אומרת שהוא לא יכול היה לעקוף או לעשות את זה בלי חלילה לגרום תאונה, במקרה כזה, או במקרה שהוצא איזה אבן על ידי המכונית, והיא פגעה בשמשה שמכונית אחרת, במקרים הללו יהיה הנהג פטור, כיוון שהדברים נעשו תוך כדי הנסיעה, ולא הייתה לו אפשרות להימנע מכך, מכיוון שלא היה לו אפשרות להימנע מכך, במקרה כזה יהיה פטור. שבוע טוב.